אני יודעת מה זה אומר? זה טומטום. אני יכולה להסביר את הטומטום? את הפסיכולוגית, תסבירי את. אני כבר חוזרת. מה? למה את הולכת? משהו דחוף. יותר דחוף מזה? כן. אפשר להמשיך, מר בן סירה? כן, כבודה. יש סיכום בין עורך דין מושקו לתביעה שהייתי רוצה לשנות. כן. כבודה, מדובר בטבח נורא, מזעזע. משפחות איבדו אבות, בנים, אחים, נקראו לגזרים, הייתי אומר. שמעתי שהחוקרים אמרו שלא ראו זירה נוראית כזאת כל הקריירה שלהם. תגיע לעיקר, מר בן סירה. כן, אני בדרך, אני בדרך, כבודה. ובכן, היה עד, עידו מלכה, עד הראייה לרצח. אם רוצים לנהל משפט צדק, איך אפשר להתעלם ממנו? עידו מלכה היה העד של התביעה והם ויתרו עליו. אתה מודע לזה? מודע. ומה אם העד הזה יעיד נגדך? צריך לחשוב לפני שיוצאים עם כאלה הצהרות. אני אקח את הסיכון. אז אתה כבר לא טוען לאי שפיות. זה עורך דין מוסקו טען. אני טוען שאני חף מפשע. מה עשית? לא, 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 זו טעות, רגע. זאת זכותך? הילד לא יכול להעיד. כבודה, אני האימא של הילד, הוא לא במצב נפשי להעיד. הוא סובל מסיוטים מהאיש הזה. אנחנו דיברנו עם התביעה אינספור פעמים וסיכמנו שהילד לא מעיד. כבודה, זה נכון. אנחנו לא משתמשים בעדות של הילד לאור הטראומה שהוא חווה. ואנחנו מצפים גם ממר בן סירה ליישר קו בנושא. בבקשה. טוב. אנחנו ניקח עכשיו הפסקה להערכת מצב מחודשת. תשכח מכל מה שדיברנו! חתונה לא תהיה פה! בחלומות שלך!